אדלשטיין שלום. ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית אדלשטיין מה זה יותר מדי. מזל טוב. התכנסו חברייך מכל העולם ונשאלו השאלות הבאות. איזה מאכלי? איזה ריאליטי היית משתתפת? איזה חיה של דיסני? החברים! איזה דמות מצוירת דני הייתה? דני היא לגמרי התינוק של משפחת סופרל, ג'ק. רוצה להגיד למה? כן, כי היא קטנה וחמודה כזאת ונראית מאוד מאוד תמימה, אבל גם היא יכולה פתאום לעשות כל מיני דברים וכזה לראות לייזר מהעיניים ודברים כאלה, וגם אפשר לפתות אותה לכל מקום עם עוגיה. לגמרי. מזל טוב דני. מזל טוב, אוהבים אותך. היי דני! שלום דני! אנחנו רק רוצים להגיד שאם היית דמות בתוכנית ריאליטי אז כנראה שהתוכנית ריאליטי שאת היית זה הרווקה, ומלא בחורים שווים כזה צריכים לזכות בליבך. כן. ואז זה שאת בוחרת בו בסוף צריך לבחור בינך לבין כסף. וזהו, וזה יהיה סדרת טרש כזאת שווה כמו שאת אוהבת. זה יהיה בפריים טיים, בפריים טיים. גם תור מוסר מזל טוב. בקיצור, רצינו להגיד לך די! אוקיי, 3-4. אם דני הייתה מאכל, איזה מאכל היא הייתה? חממה. איזה ריאליטי טראש דניאל הייתה משתתפת? בחתונה בבת ראשון, כמובן. אם דני הייתה מאכל, היא הייתה פאי לימון. כי רק פאי לימון יכול להכין פאי לימון כזה טעים. אם דני הייתה אוכל, דני, מלא מזל טוב. אני אוהבת אותך מספיק בשביל לעשות לך מלא סרטונים שבהם אני נשמעת ממש לא טבעית. אני מאחלת לך שתהיה לך יום הולדת כיפית ומאושרת בשנה ממש טובה, גם בלימודים שהם כרגע בזום ובכלל, ואני מקווה ממש שנתראה יותר. מזל טוב, נשיקות. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. טוב, אני עושה את זה באוטו, זה קצת מוזר. אם דני הייתה מאכל, אז היא הייתה עוגיית שוקולד צ'יפס כזאת, היא נמוכה מבפנים כזאת, שזה מצד אחד קלאסי, ומצד שני הדבר שאתה תמיד הכי רוצה והכי טעים. היא הייתה מנצחת בתוכנית ריאליטי Too Hot to Handle, because she's too hot to handle. ואם היא הייתה חיה של דיסני, אז היא הייתה סטיץ', מילילה וסטיץ'. אנרגטית, לא מדברת ברור, ובצבע כחול. אוהבת, מזל טוב. את לחלוטין בראוניז שוקולד שאת מכינה, ומבחינתי את לגמרי מולן. מישהי שנראית כזאת חמודה ויפה, אבל בתכלס היא סופר עוצמתית ואי אפשר לשחק איתה. באיזה ריאליטי טראש דני הייתה משתתפת או מנצחת? הייתה מנצחת בטריוויאל ריאליטי טראש, ואם אין כזה צריך להמציא במיוחד בשבילה. אם דני הייתה מאכל, איזה מאכל היא הייתה? הרוטב הוורוד של האגרול. אם דני הייתה חיה מדיזני, היא הייתה מרי מחתולים בצמרת. אם דני הייתה מאכל, היא הייתה קפקק. אם דני הייתה משהו ריאליטי, אין לי מושג, אני לא רואה ריאליטי. אין לי אפילו מאיפה להביא תשובה כזאת. לגבי החיות של דיזני, מרגיש לי שיותר תהיה הפייה סינדרלה. יש שם איזה 3 פיות כאלה שמסתובבות. שם, כזה. טוב, אז אם דני הייתה משתתפת בטראש ריאליטי, שזה הולך לקרות בגלל שכל הזמן רואה טראש ריאליטי, זה הולך להיות, זה היה בישראל חתוני, איך היא קוראת לזה כל הזמן? חתוני, כן, חתוני. להגיד עוד פעם חתוני. והיא הייתה עם מישהו ממש טוב, והיה לוקח לה זמן להבין את זה, ואז הם התחתנו, והיו כל הזמן, קיצור, get a fucking חתן. וזהו, ובגדול רק רציתי להגיד לך שאני פאקינג אוהב אותך. best roommate overall, באמת כל הרומייטס שהיו לי בחיים, יותר מניצן אפילו. סתם, אבל באמת, number one, מתגעגעת לחלות שלך, מתגעגעת לעוגיות שלג שלך,
מתגעגעת לראות איתך טראש טבעי עד המוות, עד פרק 20 ביום אחד. וזהו, מזל טוב, מתה עלייך. אם דני הייתה משתתפת בריאליטי, זה היה בחתונה ממבט ראשון, ולמרות שזו לא תחרות, אז היא בכל זאת הייתה מנצחת שם, פשוט כי היא הכי טובה, אז היא הייתה יותר טובה מכולן. אז איזה דמות דני היא מהחיות של סרטי דיסני? לדעתי החיה הכי מתאימה לדני זה היחפן, מהיחידיה והיחפן. את חברה טובה, חברה נאמנה, ואת בחורה כלילה וכיפית שזורמת על הרפתקאות ואוהבת לעשות מה שטוב לה. אז אני מאחלת לך יום הולדת ממש מקסים וכיפי, ושתמשיכי לאהוב וליהנות בדיוק כמו היחפן. קיבלנו הודעה מחדר העריכה שנגמרה לנו המוזיקה, אז נתחיל את הסרטון מחדש. החברים! אני תוהה איזה מאכל דני יכולה להיות. בוא נראה. אם דני הייתה מאכל, איזה מאכל היא הייתה? צ'ילי מתוק. מתוקה? גם ספייסית. וואלאק, לא יודע איזה מאכל דני תהיה. העיקר שיש שם בונזו. אם דני הייתה חיה דיסני, אז היא הייתה מיקו. מיקו! הטבעון של פוקהונטס, כי היא שמנה. אם דני הייתה דמות מדיסני, אז היא הייתה מיקו. לא! הרפון מפוקהונטס. ולמה? כי היא הייתה מנשנשת בכולם העוגיות. דני, אנחנו אוהבים אותך מלא מלא מלא. אם דני הייתה אוכל, היא הייתה סופגניה. זה מתוק, וזה גם טעים, וזה טעים ומתוק. זה מתוק וטעים. אם אדלשטיין הייתה אוכל, היא הייתה בשר. כי בשר בחיים לא בא אליי הביתה. אם דני הייתה מאכל, היא הייתה פחזנית. כי היא ממש מתוקה, אבל מפתיעה מבפנים. אם שמשי הייתה אוכל, היא הייתה שווארמה, כי אני אוהב את זה. Yes?